שלום חברים, הפעם נכין לינגוויני ברוטב זוקיני. כבר נשמע טוב. זה רוטב שמתאים יותר לפסטות ארוכות ורחבות כמו הלינגוויני שנשתמש בו היום, פטוצ'יני, טליאטלה, פפרדלה, אבל ישתדך לא רע גם לסוגי פסטה אחרים. ברוטב הזה אני משתמש בשמנת בישול עם 10% שומן בלבד. יוצרת רוטב עדין וקטיפתי, ממש מלטף את הלשון. עדיף על שמנת רגילה גם מבחינת כלילות הרוטב וגם מהיבט רמת השומן. לכן המנה הזאת תמיד תהיה חביבה יותר על בנות. את המרקם הקטיפתי משיגים בתחינה בבלנדר מוט. הכנת הרוטב לא קשה, אבל כדי לקבל את האפקט הקטיפתי חשוב מאוד להשתמש בבלנדר מוט. זו מנה מושלמת לדייט וגם לארוחת ערב זוגית וכיפית, סתם ככה. אנחנו משתמשים באטריות לינגוויני טריות בעבודת יד. אני ממליץ לצפות בסרטון שלנו על הכנת פסטה טריה. כמות הרוטב כאן היא לכ-500 גרם פסטה, זה לפני בישול. בהגשה זה 5 מנות בינוניות או 6 קטנות. הרוטב מתאים כמובן גם לפסטה יבשה קנויה. כמו תמיד, כלי בישול ומטבח איכותיים עושים את ההבדל. הפעם נשתמש בכלי הבישול של קוקסל קוריאה. הם עשויים נרוסטה ומבוססים על טכנולוגיה של כוורת חום, שכבת נונסטיק מתקדמת. קדימה, בואו נתחיל. כדאי להכין את כל המרכיבים מסודרים מראש, זה מייעל את התהליך ומונע פספוס של מרכיב. קוצצים שלוט. קוצצים שום. מורידים מהזוקיני קליפה עבה. חותכים את הקליפה עם עוד מילימטר או 2 מבשר הזוקיני. הכי נוח לעשות את זה עם חצי זוקיני עומד במונח. חותכים את הקליפה לרוחב לג'וליינים קצרים. את בשר הזוקיני חותכים לקוביות קטנות. מכינים סיר לבישול הפסטה. מביאים לרתיחה מים מומלחים, לפחות 5 ליטר עם כפית מלח לכל ליטר. מחממים סיר קטן על חום בינוני וממיסים את החמאה ושמן הזית. מוסיפים את השלוט והשום ומעדים כ2 דקות תוך ערבוב. מוסיפים יין לבן ומרתיחים קלות 3-4 דקות עד צמצום נוזלים בחצי. אנחנו רוצים לתת לאלכוהול להתנדף כדי להימנע מטעם מריר ולהישאר רק עם הארומה והחמיצות הקלה של היין. מוסיפים לסיר את קוביות בשר הזוקיני. מוסיפים מעט פלפל ומלח וחצי כוס מים. מבשלים על אש קטנה בביעבוע קל בסיר סגור עד ריכוך. מערבבים מדי פעם. מוסיפים שמנת ומבשלים ברתיחה עדינה עד ריכוך מלא. מערבבים מדי פעם כדי למנוע הידבקות בתחתית. מכבים להבה. טוחנים היטב בבלנדר מוט עד קבלת קרם חלק. כדאי לוודא שלא נשארו גושים.
מקפיצים ז'וליין זוקיני בווק עם שמן זית עד דרגת אל דנטה עם צריבה קלה. אנחנו רוצים להרגיש את הזוקיני בביס. שומרים בצד 2 כפות ז'וליין זוקיני. מוסיפים את קרם הזוקיני לווק ומערבבים. מוסיפים לרוטב חצי כוס מי בישול הפסטה, מערבבים ומביאים לרתיחה קלה. זה נותן לרוטב גוף ומרקם. מנמיכים מאוד את החום ומוסיפים פרמזן. מוסיפים את הפרמזן בחום נמוך כי הפרמזן נוטה להיחרך בחימום ממושך. אם מוסיפים אותה כשהרוטב כבר חם וסמוך להגשה, גם נמנעים מהסיכון של חריכה וגם נהנים מהארומה שלה שעדיין באוויר. מוציאים 5 כפות רוטב ושומרים בצד. מערבבים את הרוטב לפני שמוסיפים את הפסטה כדי למנוע הידבקות בתחתית. בשלב הזה מבשלים את הפסטה. יש לנו כאן לינגוויני שהכנו בעבודת יד. אנחנו כאן בעניין של להשקיע, ובמקרה הזה התוצאה בהחלט שווה את המאמץ. נכניס את הפסטה למים הרותחים ונבשל עד קצת יותר רך מאל דנטה. מומלץ לטעום ולבדוק מרקם ולהמשיך לבשל עד למרקם שנעים לנו בלעיסה. מעבירים את הפסטה לרוטב ומערבבים היטב. מעבירים את הלינגוויני לצלחת עמוקה, מוודאים שאספנו לתוך האטריות גם ז'וליין זוקיני, מסדרים בצורה תלולית יפה. מוסיפים למעלה כף רוטב וקצת ז'וליין זוקיני צרוב ממה ששמרנו בצד. מזלפים שמן בזיליקום. מפזרים מירית קצוצה. מסיימים עם מעט פרמזן מגורר גס. לינגוויני זוקיני חברים, מנת בנות קלאסית, אבל בעצם מתאימה לכולם.